התראות, כפי שראינו קודם לכן באזור צפת, אחר כך 3 שיגורים לאזור טבריה, שנכנסו לאנשים במרחבים המוגנים, אבל בזמן שאנחנו מדברים על ההרחבות גם לאזור שלומי, בסופו של דבר מדובר במרחב סמוך. הנה, שמעתי מאוד לראות של לוחמי ההגנה האווירית, זה כבר נשמע כמו נפילה, מספר שיגורים מכיוון לבנון בזמן שבו אנחנו מדברים, זה נמשך כרגע, בעיקר למרחב שלומי, יערה, מצובה, תושבים שנמצאים שם על אף העובדה שהמרחב הזה מוגן על ידי המדינה, שנשארים במרחב מוגן, בזמן שאנחנו מדברים עוד ועוד נפילות במרחב הזה, ושאני לפחות 7 שיגורים מכיוון לבנון. צריך לזכור שההתראה היא כמעט מיידית. הנה עוד נפילה נוספת. כדי פיצוצים שנשמעים גם באזור נהריה, אגב, בזמן שבו אנחנו מדברים, לנוכח העימותים והנפילות באזור שלומי, זה כבר נראה כמו